אבל דחין את התבלין כדרכם שהם ידעו אותו מבאר ויפוג את האמן. אנחנו דיברנו בהלכה הזאת קצת בשבוע שעבר, שאסור לעשות גבינה ביום טוב. מה הטעם שאסור לעשות גבינה ביום טוב? ואיזה סוג גבינה חכמים אסור? באחרונים מבואר שמדובר דווקא בגבינה שעושים אותה כאשר נותנים לתוכה איזה אבקה או איזה חומצה, והחומצה הזאת, בין אם זה חומצת לימון, בין אם זה מיץ לימון, או עושים היום עם אבקת כימיקלים וכיוצא בהם, בזמנם היו עושים את זה מהחומצות שיש בקיבה עצמה, לוקחים מהאסיד, מהחלב שיש בקיבה, ושמים אותו בתוך חלב אחר, וזה גורם שהחלב הזה נקפא. הרי זה הטעם גם כן שעשו חכמים גבינת עקום, למה גזרו חכמים על גבינות של הגויים? כי הם היו מעמידים אותם בעור קיבת הנבילה. היו לוקחים חתיכה מהעור של הקיבה, שזה יש בחומצות, וזה מקיבה של נבילה, שבהמות שהם הרגו ושחטו, שחיטה של נבילה. שמים את זה בתוך החלב, וזה מעמיד אותו, עושה אותו גבינה. וכיוון שדבר האסור עשה אותו גבינה, אז הוא לא מתבטל, אפילו יש אלף פעמים כנגדו. זה הכלל שאומר שדבר המעמיד, אפילו באלף לבטל, כמו שכתוב הרמב״ם בפרק ט' מהלכות מאכלות אסורות. אז אם כן, מה שכך גזרו על הגבינות שלהם. זה כשעושים את הפעולה הזאת, כאשר לוקחים את הדבר החמוץ הזה ושמים אותו בתוך הגבינה, נפרד מן הגבינה, המיץ של הנסיובי לחלבה והקום של החלב נפרד מהחלב. מה שעומד עומד נעשה גבינה והשאר נפרד ממנו. מה שנפרד ממנו נשאר נוזלי, זה נקרא קום של החלב או נסיובי לחלבה. הדבר הזה נפרד מהגבינה עצמה. יוצא כשעושים גבינה, מה עושים באותה שעה איזה פעולה? פעולה של בורר, שמפרידים את החלק הזה שיכול להיקפות ולעמוד ולעשות גבינה מהחלק הזה שהוא נשאר נוזלי, שזה הקום והנסיובי. לכן אסור לעשות מעשה כזה ביום טוב, שהרי בורר אסור ביום טוב, אז גם כאן אסור לעשות גבינה. יוצא מההסבר הזה, שאם עושים דבר שכולו נקפא, אין בזה איסור, זה מותר. למשל הלבן, לבן לא נפרד ממנו כלום. מה אומרת, אתה יודע איך עושים לבן? תיקח כפית של לבן, תשים אותה בתוך חלב, בתוך כושר חלב. תחכה 20 שעות, 15 שעות, תבוא תראה הכל נהיה לבן. ככה היו עושים לבן כשהיו קונים מן הגויים. איך היו עושים מן הגויים? אז אי אפשר לשתות את הלבן שהגויים עשו. אז מה עושים? יש מרן כותב, עושים 3 פעמים לבן מתוך זה. הראשון זורקים אותו, לוקחים לו רק כפית אחת סומים ולבן אחר. והשני גם זאת, ככה 3 פעמים, והאחרון, זה הלבן האחרון מותר. איך עושים תמיד? קח כפית של לבן, עכשיו תעשה ניסיון בבית, תקח כפית של לבן, תשים בתוך החלב, תראה, יהיה לך הכל לבן. ולא נפרד כלום, הכל הוא גוש אחד נהיה, לבן אחד. אז כיוון שהכל נהיה גוש אחד, ואין כאן בוער, לכן דעת הרבה אחרונים להקל. יש שרוצים להחמיר גם בזה מטעם בונה, כמו שכתוב בגמרא, שהמגבל בשבת חייב משום בונה. אבל רבו הפוסקים שאומרים שבונה לשעה להווה בונה. בונה דווקא כשהוא יעמוד ימים רבים, זה הגבינות הקשות שהיו עושים אותם למען יעמדו ימים רבים, גבינות הקשות שלהם שהיו מעמדים אותם חצי שנה ב-12 חודש, אלה גבינות קשות קוראים אותם, שאז על הגבינות האלה גם כן אמרו חכמים שצריך לחכות ביניהם לבין הבשר 6 שעות, כי גם הם, העיכול שלהם הוא קשה לעיכול, וגם מתפסות בין השיניים, גבינות קשות, כמעט ולא מצוי בימינו כאלה גבינות, אולי יש גבינות יוקרתיות במיוחד, שעושים אותם בתהליך המיוחד הזה, ליישן את הגבינה במשך תקופה מסוימת. הגבינות הקשות שלנו, הגבינות הצהובות שלנו היום, הן לא גבינות שמיישנים אותן בתקופה ארוכה. אלא שמים בהם כימיקלים כאלה מיוחדים, שמים חומר מיוחד שעושה אותן דומה לאותן גבינות שהיו מיישנים אותן. הגבינות שמיישנים אותן הן יוקרתיות מאוד. ההם צריך לחכות 6 שעות. הגבינות האלה שלנו היום הן זכר למחצית השקל. זה זכר למקור. ולכן לא חובה לחכות 6 שעות בין הגבינות האלה. יש שנוהגים גם על אלה לחכות. יש שמחמירים על זה. אבל דעת הרבה גדולים שלא צריך לחכות על זה, וככה הלכה באמת, זה שזה לא פעולה שלא מה שדברו חכמים. אז שמה שייך לומר בונה, שהוא עושה בניין שעומד הרבה זמן. אבל שעושים לבן, לבן כמה יכול להחזיק? יחזיק יומיים בפרט אם עושים אותו בצורה כזאת, בלי חומרים משמרים, אז הוא לא יחזיק הרבה זמן, יחזיק יומיים 3, זה לא נקרא שמו בניין. בניין לשעה להווה בניין, ולכן מותר לעשות לבן ביום טוב. אם יודע שהוא יאכל את זה בו ביום, מכין את זה בערב, אוכל את זה בצהריים, יש לו לבן, חג השבועות אוכלים מאכלי חלב, הוא רוצה לאכול מאכלי חלב כאלה שבהם ביתיים, לא כאלה שעושים בהם כל מיני תוספות לוואי, אז מותר לו לעשות כאלה דברים ביום טוב. אותו הדבר, על פי הדרך הזאת, אפשר להתיר לעשות את הגלידה ביום טוב, כדי שהגלידה
זה אותו עניין, אין כאן בורר. בגבינות יש בורר שנפרד הכל בין הסוגי מי החלב, אבל בגבינה הכל נקפע, הכל נעשה. לוקח מערב כמה דברים, אולי קצת גבינה, קצת קרם, קצת סוכר וכו' בזה, ושם את זה במקרר, בפריזר, ונעשה לו גלידה. הכל נקפע ועומד ונעשה גלידה, אין בזה איסור של, אין בזה איסור של בורר, וגם בונה לא שייך בזה בונה, כבר שאוכלים את זה מיד, לא דבר שמעמידים אותו ימים רבים, ומתכוון ליישן אותו, אז לכן לא חל על זה דין של בונה, ולכן דעת הפוסקים להתיר את זה. ברוך ה' לעולם, אמן.